שלום לכולם, החלטתי סוף סוף להרים את ישבני מהספה ולהכין לכם סרטון של איך מנגנים בקלידים. אבל הסרטון הזה מיועד לאנשים שמנגנים כבר אקורדים. אני אעשה סרטון יותר מקיף למי שלא יודע בכלל לנגן על שום דבר. מי שמנגן על גיטרה או על יוקללה, הוא כבר יודע מה זה אקורדים, הוא יודע מה הוא צריך לעשות. אתם רואים שיר שאתם אוהבים, אתם פותחים, מחפשים אותו ב-Tab for You, מחפשים אותו באולטימט גיטר, מחפשים אותו בכל מקום. קורדיפיי למי שלא מכיר, למרות שקורדיפיי זה אלוהים ישמור, כן? מה שאני רוצה ללמד זה פשוט איך אתם מנגנים את אותו שיר שראיתם עם האקורדים על הדבר החמוד הזה, פלוס טיפה תיאוריה. יש שתי דרכים לדעת אקורדים בקלידים. הדרך הראשונה היא ללמוד כמו רובוט, כמו שכולנו עשינו על גיטרה. יש לנו ציור ואנחנו לומדים מהציור מה עושים. הדרך השנייה, שהיא לא ללמוד כמו רובוט, זה להבין את העיקרון של איך לדעת כל אקורד, לא כל אקורד, כי לא כל האלה עם המספרים אני לא אלמד אתכם, אבל אני יכולה ללמד אתכם את כל האקורדים המינוריים והמז'וריים בכמה דקות. זה יהיה מאוד מאוד פשוט תהיו סבלנים ותאמינו בעצמכם. למרות שכולנו סבירים, אבל גם אנשים סבירים יכולים לעשות את זה ויפה מאוד. אם אין לכם אורגנית או מלודיקה או פסנתר או כל דבר אחר, אז פשוט תפתחו אפליקציה, פרפקט פיאנו, לא יודעת אם רואים את זה, אני פותחת. לוחצת על קלידים, ויש לנו את זה פה. אנחנו יכולים להזיז את הקלידים, אנחנו יכולים לשלוט גם במספר הקלידים שאנחנו רואים, נגיד פה רשום 14, אני יכולה להוריד ל-12, לא משנה. אתם יכולים פשוט לשלוט בזה, אם תרצו שאני אלמד אתכם קצת יותר על האפליקציה, אני יכולה, אבל כרגע זה לא העיקרי. אוקיי, פתחנו, תראו איזה יופי. רגע, אני אגביר טיפה. הנה זה למשל, סתם בשביל הקטע, זה AM. תראו איזה יופי. אתם גם יכולים לעשות פה כמו פדל, כדי שזה יהיה ככה עם ססטיין. רואים איזה יופי? G, F. תראו איך קל. איך לא עשיתם את זה עד היום? אלה הקלידים שלנו. עכשיו, להבדיל מגיטרה, למה קלידים זה יותר קל? אני לא יודעת אם ידעתם, כן, אבל קלידים זה יותר קל. למה קלידים זה קל? כי בגיטרה כל הסריגים נראים אותו דבר. עכשיו, אתם נוגעים, אתם לא יודעים איפה אתם נוגעים. אנחנו אנשים סבירים, לא למדנו תיאוריה. כולנו עצלנים, אנחנו מנסים לדלג על שירים קשים. רובנו מתחמקים משיעורי תיאוריה, רובנו מתחמקים ממילים מפחידות. בהתחלה, מינור, מז'ור, דיאז, במול, לא בא לנו לשמוע את זה. אז עכשיו אני אלמד אתכם ואתם תראו שזה ממש סבבה לגמרי, זה לא מפחיד, זה כיף. לפעמים פשוט עדיף ללמוד וזהו, זה יחסוך לכם הרבה ייסורים בהמשך. וזה יאפשר לכם להתקדם. אפילו שהמילה הזאת נשמעת מלחיצה לאנשים סבירים. אז קודם כל מה שאתם צריכים לדעת זה את ה-ABC. אתם אפילו לא צריכים לדעת את כל ה-ABC, זה A, B, C, D, E, F, G, אוקיי? A, B, C, D, E, F, G. אז יש לנו פה A. סליחה, לא ניקיתי הרבה זמן. הייתי צריכה להעביר סמרטוט לפני. סמרטוט יבש. בקיצור, בדרך כלל מתחילים פה, כי זה דו רמי פה סול לה סי דו. אז זה, הדו הזה, זה האות C באנגלית. כי יש לנו בעצם, אנחנו לא משתמשים בתווים של החכמים, אנחנו משתמשים בתווים באנגלית, אותיות באנגלית, שזה הכי קל, כי זה בעצם הבסיס לאקורדים. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו או נזכור מפה, שזה, תזכרו שיש פה 2 שחורים ו3 שחורים. לפי השחורים, אנחנו בעצם נדע מהו כל צליל. בגיטרה הכל נראה אותו דבר, ופה יש לנו 3, 2, 3, 2, 3, ולפי זה אנחנו יכולים לדעת כל אחד מהקלידים איזה הוא, איזה תו הוא. אז אם אנחנו נתחיל מפה, אז זה C, D, E, F, G, A. ואם אתם רוצים, אתם יכולים להתחיל מ-A, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, אוקיי? מה זה למשל? זה F. הלוכלך קצת. איזה חשומה. טוב, אז ככה, אז הנה, זה F. בואו נעשה לכם מבחן, תבחנו את עצמכם. רגע, קודם אני אדגים. F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C. אוקיי? בואו נעשה רגע מבחן, נראה אם קלטתם. תמיד תזכרו שזה ה-C. זה ה-C, אוקיי? או שתזכרו שזה ה-A, כי זאת האות הראשונה ב-ABC. עכשיו בואו נעשה לכם מבחן קטן לפני שאנחנו מתקדמים לדבר הבא. אנחנו מתייחסים כרגע רק לקלידים הלבנים, אז בואו נעשה לכם מבחן קטן. מה זה? איזה תו זה? יש לכם 3 שניות.
זה G. איזה זה? איזה צליל זה? זה D. לפי ה-ABC אתם יכולים לדעת כל אחד איזה תו הוא. לפי התיאוריה הזאת אתם כבר יכולים לדעת את כל הקלידים במקלדת. כי סך הכל זה חוזר, יש לנו אוקטבה, מפה מה-C הזה עד ה-C הזה יש לנו אוקטבה. האוקטבה כוללת את כל הצלילים הלבנים וגם את כל השחורים. סך הכל ביחד 12 צלילים, אוקיי? יש לנו 12 טונים. עכשיו, איך נקרא לשחורים? אין להם שם משל עצמם. השם של השחורים נקבע לפי אחרי איזה לבן הוא נמצא ולפני איזה לבן הוא נמצא. זאת אומרת, אם השחור הזה נמצא אחרי ה-C, זה אומר שהוא C דיאז. דיאז זה אומר שהוא נמצא אחרי, והוא נמצא לפני ה-D. נכון? הוא אחרי ה-C ולפני ה-D. אז הוא יהיה D במול. אני מקווה שזה היה ברור, אנחנו נעשה את זה על עוד אחד. יש לנו את השחור הזה, השחור הזה נמצא לפני ה-A. אז אם הוא לפני ה-A, איך קוראים לו? A במול. אבל הוא גם נמצא אחרי ה-G, אז הוא גם יהיה G דיאז. הדיאז מסומן כסולמית, והבמול מסומל כבי קטנה. אני אשים לכם את זה למעלה. עכשיו בעצם אנחנו יודעים את כל הקלידים. יש לנו את כל הלבנים לפי ה-ABC, וכל השחורים לפי המיקום שלהם ביחס ללבנים, ואז אנחנו יודעים את כל הצלילים. עכשיו מי שרוצה ללמוד לפי השיטה הראשונה שאמרתי, הוא לא צריך לדעת את כל זה. כל מה שאתם צריכים לדעת זה כמו תוכי. ממש כמו תוכי. אני יכולה גם להראות לכם את זה אם תרצו, אני יכולה לעשות סרטון שמראה איך עושים, ואנחנו יכולים לתרגל ביחד. אם בא לכם? כן, אני לא יודעת אם בא לכם. לבלות איתי עוד קצת זמן. אם כבר קמתי מהספה. עכשיו, אוקיי, אנחנו יודעים את כולם, אנחנו יודעים את הזהויות של כולם. כל שנותר הוא להסביר לכם את המילים האלה שנשמעות כמו כללות אולי. מה זה מז'ור ומינור? הדבר הזה מאוד מאוד משמעותי, מכיוון שבזכות הידע הזה אתם תוכלו למצוא כל אחד מהאקורדים העיקריים. לא את כל אלה עם המספרים המוזרים והסס והכל אלה. מז'ור ומינור, מילים שנשמעות כמו כללה נוראית. קודם כל, למי שלא יודע, אתם כל הזמן מנגנים אקורדים מז'ורים ומינורים כשאתם מסתכלים בחוברת. איך נדע אם אקורד הוא מינורי או מז'ורי? כל אקורד בנוי מתו כלשהו, A, B, C, D, F, G, נכון? או G, דיאז, או E במול, אבל יש כאלה שיש להם M בסוף, ויש כאלה בלי M בסוף. M, מם, כמו מם. האקורדים שאין להם M בסוף הם אקורדים מז'וריים. אקורדים שיש להם M בסוף הם אקורדים מינוריים. זאת אומרת ש-AM זה אקורד מינורי, A זה אקורד מז'ורי. CM זה אקורד מינורי, G זה אקורד מז'ורי. אני מקווה שהבנתם. אם לא, אתם מוזמנים לשאול אותי שוב. למרות שזה ממש ממש פשוט. אולי אני אעשה לכם בוחן פתע. למשל, מה זה E במול? זה אקורד מז'ורי או מינורי? אני מאוד אשמח ללייק. תחשבו שנייה. E במול זה אקורד מז'ורי. למה הוא מז'ורי? כי הוא לא נגמר באות M. ממש ממש פשוט. עכשיו הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לדעת. מה אנחנו עושים עם זה? אוקיי, ראינו את האקורד, יש לנו פה שיר נגיד שאני רוצה עכשיו לעשות את אקורד AM. אקורד AM הוא מינורי או מז'ורי? בגלל שהוא נגמר ב-M, אנחנו יכולים לדעת שהוא אקורד מינורי. אז איך אנחנו נמצא את אקורד AM על פני המקלדת? קודם כל אנחנו מוצאים את ה-A. איך מוצאים את ה-A? אנחנו מתחילים, נגיד זכרנו שזה C. זכרנו שזה C, בגלל שזה הדו רמי, דו רמי פסו. אז אנחנו עושים C, D, E, F, G, A. הגענו ל-A, אז אוקיי, אז אנחנו שמים על ה-A, אנחנו נשים את האגודל. סבבה, נשים את האגודל. עכשיו, אנחנו סופרים. אנחנו סופרים גם את השחורים. 1, 2, 3. הגענו לזה שזה C. אנחנו מניחים פה את האצבע האמצעית. אנחנו תמיד נשאיר מקום, נשאיר אצבע אחת שתהיה פה. ועכשיו ספרנו 3. עכשיו 1, 2, 3, 4. זה A מינור, AM. כמו שאתם מכירים אותו מהחוברת, AM. עכשיו אם אני רוצה A מז'ור, אז ההבדל הכל כך קטן יהיה שאנחנו סופרים במקום 3 ואז 4, אנחנו סופרים 4 ואז 3. מאוד מאוד פשוט. אז בעצם אם ספרנו 3 ו-4 או 4 ו-3, אז כך או כך האצבע הראשונה והאחרונה יהיו באותו מיקום. האצבע הראשונה תהיה ב-A, והאצבע השנייה תהיה אחרי 7 קלידים.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אוקיי? ההבדל היחיד הוא שאם אני סופרת 3, אז זה יהיה מינור, ואם ספרתי 4, אז זה יהיה מז'ור. אז בעצם זה A מז'ור, וזה A מינור. אז זה AM, וזה A. AM, A. בואו ננסה לעשות עכשיו על משהו אחר, נתרגל את זה רגע. נגיד שבא לנו עכשיו לעשות E במול. זה אקורד מושמץ מאוד בגיטרה, בקלידים פחות. E במול זה דבר שיכול לבלבל אנשים, כי הם חושבים בגלל שיש משהו אחרי ה-E, אז אולי זה אקורד מינורי, אבל זה לא. כי אין בו את האות M. עכשיו, איך אנחנו נעשה E במול? קודם כל, אנחנו צריכים להגיע ל-E במול. אנחנו צריכים להגיע לצליל, לנוט E במול. איך עושים את זה? אנחנו שוב מתחילים. זה האות C, וזאת האות D, וזאת האות E. נכון? זה E. עכשיו, מה זה E במול? זה אומר שזה השחור שלפני ה-E. וזה מסומן כ-E, ואחריו B קטנה. אז בעצם, זה ה-E במול. השחור שלפני, הלבן של ה-E. השחור שלפני ה-E הוא יהיה E במול. אז כבר יש לנו את הראשון. עכשיו, E במול אין לו M בסוף. אין לו את האות M, הוא לא נגמר באות M. וזה אומר שהוא אקורד מז'ורי. מה זה אקורד מז'ורי? זה 4 ואז 3. אז אנחנו נספור. נשים פה את האצבע הראשונה, שזאת האגודל, ואז נעשה 1, 2, 3, 4. על הרביעי אנחנו נשים את האצבע האמצעית. אנחנו תמיד נשאיר אצבע אחת בשביל שהיא תוכל ללחוץ על הקלידים באמצע. אז אנחנו שמים פה את האצבע האמצעית, ואז אנחנו נעשה 1, 2, 3. והנה יש לנו E במול, אוקיי? לפי השיטה הזאת אתם יכולים לדעת גם את כל הצלילים על פני הפסנתר או האורגן שיש לכם, וגם אתם יכולים לדעת איך למצוא כל אקורד בלי להסתכל בשום מקום, בלי להציץ ברשת. הכל יהיה בראש שלכם. אתם תמצאו הכל, בהתחלה יהיה לכם קצת קשה אולי, כי אתם תצטרכו לחשוב כל פעם, אבל בסופו של דבר זה דבר טוב, מכיוון שלא תצטרכו עזרים חיצוניים. אתם תוכלו לנגן מה שתרצו. בגדול, אני לא אעמיק בנושא כרגע, כי זה כאילו שיעור מספר 1, אני אעשה את השאר בשיעור מספר 2. אני מאוד אשמח ללייק. בגדול, יד שמאל תיתן את האקורד. ביד ימין תיתן את המלודיה. יש לכם אפשרות או ללוות את השיר כמו בגיטרה שאנחנו עושים ביחד, כמו פריטה, סוג של פריטה כזאת, שזה רק אקורדים, או לחילופין אנחנו עושים אקורד ביד שמאל ומלודיה ביד ימין. את המלודיה אתם יכולים לעשות משמיעה, או שאתם יכולים להסתכל בסרטונים שאני אעשה בהמשך. מקווה שנהנתם מהשיעור. אני רוצה לסכם בכך שהוא אמר, כל מי שמנגן בגיטרה או ביוקללה או בוואטאבר, בנג'ו, בוזוקי, סוזוקי, אני מאוד ממליצה גם ללמוד קלידים, זה מרחיב לכם את הידע המוזיקלי שלכם. דברים פתאום נראים יותר ברורים, גם לי זה קרה. אני אשמח מאוד אם תגיבו לי, אם הסרטון הזה עזר לכם, ואם יש לכם שאלות, תרגישו חופשיים לשאול, אני מאוד אוהבת, כמו שאתם רואים, אני מגיבה לכולם בשלב הזה. אם עוד לא עשיתם לי לייק, אני מקווה שעכשיו תעשו, זה הזמן. זה הזמן לעשות לי לייק, להירשם לערוץ. מי שלא רוצה ללמוד תיאוריה, פשוט תפתחו, כמו שאתם עושים עם הגיטרה, כותבים, נגיד AM, קורד, פיאנו, זה הכל. EM, פיאנו, או קיבורד באנגלית. אתם לא חייבים ללמוד את זה, אבל אני חושבת שמי שילמד את זה, הוא יודע לי מאוד מאוד. הוא יזכור אותי כל החיים. תזכרו את מיכל הסבירה, כשתהיו נגנים גדולים. נגנים סבירים, סליחה. ולסיכום, אני רוצה לנגן לכם סרנדה. יצירה מקורית של מיכל הסבירה. שמחתי מאוד לארח אתכם בסרטוני. נהניתי מחברתכם, אני מקווה שאתם גם נהניתי מחברתי. שיהיה לכם המשך שבוע, ונהיה בקשר. אז החלטתי שלאור סליחה. מזייפים את כיף לב, קים. אופס. מרוקאית מזויפת. האוקטבה כוללת את כל הצלילים עליהם, זה מסומל אמרתי? מסומל, מסומן.
למעלה. מז'ור. הרי כל אות EM זה אקורד. מקורד? מקורד, זה מילה חדשה. נהיה לי חם. איך ההבדל? ואני רוצה... קליד אומרים? נהיה לי חם ברמות כאילו. קליד? קשה לי. וגם אתם יכולים לדעת, שמאל, קשה לי להראות את זה. לא נוח. לא נוח לי. אני מנסה פה לאלתר סטנד. אז הוא נופל. קשה מאוד. לא, אין, אני לא 100. בור. אמרתי בור. יואי, אלוהים יעזור לי. זייפתי. זייפתי. לרגל. קטן. יואו, כמה חפרתי, 36 דקות, השם ירחם. לא משנה. כל אחד מהקלידים.